שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אנחנו נדאג זה לזה, ושאתם תחייכו עד 120. בכוחנו, באחדותנו, בריאות שלמה. זירו אותנו לחיים. נשמע כמו היום הזה שבא, כמו מילה אחת פשוטה, בחיי אני נשפע. ישבנו אצלי בבית, דיברנו על פחדים. לא יודע איך הגענו לשיחה הזאת, אז אמרתי, אני פוחד רק מההוא שלמעלה. אז חמי אומר לי, מי? שכם פנטהאוס. תודה על עשרות שנים למען שירות ציבורי. תמשיכו ליהנות מהמשפחות שלכם. אריאל יעקובי תומך, עוזר ומוביל את העמותה הזאת. ארנון בר דוד שהפך את ההסתדרות לבית החם של הגמלאים. חנים נפלאים, מקום נפלא, כל הפעילויות, אורגן בצורה מושלמת. רוצה רפיין ולכל הצוות שלו. אני כבר מחכה לכנס הבא.